גלגולים רבים, בדומה להיסטוריה ולמורשת שלנו, ייחודו בכך שהוא מצליח לחבר בין אדם לאדם, להביא את הקהל להתרגשות, לאחווה ולאחדות מתוך שמחה פורצת. של התרבות שלנו, של התרבות הלאומית שלנו ושל המורשת שלנו, ובוודאי חגיגה כזאת של מוזיקה יהודית כמו שמתקיימת כאן בפסטיבל הקלייזמרים, כל ההיבטים האלה מצדיקים ומחייבים טיפוח ושימור, כי אלה השורשים שלנו. זה כלל גודל בתויו, זה כלל גודל בתויו.